אתה אשר בישתלך, יאר אשר פנה בדרך אדוניך, יישא אשר פנה בדרך וישם לך שלום. ראש העיר הבא של אילת, שיוביל יחד איתנו את המהפך בעיר האהובה שלנו, דובי כהן, בבקשה. ערב טוב לכולם, חבריי היקרים, אני חייב להודות שאני די טבעי קצת מתרגש, וכמי שגדל כאן, הקים משפחה ובנה עסקים, אילת חשובה לי, יקרה לי ליבי, כי יש לנו עיר מקסימה. יפה, אבל איכשהו בשנים האחרונות, משהו לא טוב קורה לעיר שלנו. אילת איבדה את הדרך. הנהגת העיר שלנו איבדה שליטה, והגיע הזמן למהפך. ההחלטה שלי להתמודד לראשות העיר איננה החלטה קלה, אבל ההחלטה כידוע נפלה, רכבת המהפך יצאה לדרך. ערב טוב לכולם. אני מודה שאני כבר ראיתי לא מעט פתיחות של מערכות בחירות ברחבי הארץ, אבל פתיחת מערכת בחירות כזו, עם כמות כזו של אנשים ועם אנרגיה כזו, בפעם האחרונה שראיתי את זה, זה היה בפתיחת מערכת בחירות של מפלגה ארצית גדולה. Love you guys.